מה? אתה צלם? כן. תראו אותי איך אני טוחן בכפיר, והסמל אותי תמיד משפיל. כל הזמן רציתי רק מגלן, מזל שאלוהים ברא ויתור פזר. שבוז אתה. וואו וואו. רוצה מגלן, רוצה שמישהו ייקח אותי מכאן, אתה לא יודע מה זה פייסבוק? נמאס מכפיר ומחורבן. איזה גמור. 5 חודשים אמרו לי איזה ביזיון, ולא מצליח ליהנות במועדון. תראו תראו אותי איך אני טוחן בכפיר, והסמל כל היום אותי משפיל. כל הזמן רציתי רק מגלן, מזל שאלוהים ברא ויתור פזר. מי ייתן לך לוותר על הפזר? תשמע לך מגית. הוא בדוק מגיסט. מי? אני? כן, בדוק מגיסט. הנה, אוויר אני מגיסט. אתה נותן נגב. נראה לך, לא אתן לך. אילון ועוד 3 הולכים הביתה. אילון ועוד 3 הולכים הביתה. גם אני הולך גם הביתה. מה היית רוצה? נפקדות לפנים אני דופק. ככה עולה על הטיולית המזדיינת הזאת. צלם הטיולית המזדיינת. תשאיר לי קצת. גדול. הנה, נשאיר שלושתנו, אל תדע. מי? קח את האחרונה, נו.